אם כן, תודה ששבתם אלינו. כאן נירו ברבירו מהשטח. גיבורי על, תופעת טבע, או שמא זה נכחד. איתנו מהשטח כתבה מאוד מעניינת של נירו ברבירו. אליך. זהו לא סוד שכבר שנים רבות משרת גיבורי העל הצטמצמה באופן משמעותי עקב מהפכת השיטור הנרחבת של JRCT. שיעורי הפשע נמצאים בירידה מתמדת, אך היכן זה פוגש את גיבורי העל שלנו? זה כבר מלא זמן ככה. מאז שהמשטרה התחילה להיות יותר רצינית, הכל כבר... השחיתות פחתה, אין יותר פשעים, אין נבלים, זה נורא קשה. אין לי מזמנים בבנק יותר, אני לא מקבל משכורת. אני חייב ללכת לקנות קוטג' מה אני אעשה? לא מצליח לסגור את החודש. זה הגיע למצב שהפקידה בבנק כבר לא אומרת לי שלום, המצב עגום, אני לא יכול יותר. אני לא רוצה להיות גיבורה. אני רוצה להיות משהו אחר. תראה, בעיקר נפגע לי הכבוד. אני כבר חצי שנה מסתובב במסדרונות של רשויות המס. אני מבקש שהם יעזרו לי, והם דווקא חמודים, הם מבינים את המצב הקשה ומתגמשים כלפיי, אבל בעיקר זה פוגע בכבוד שלי. פעם כיבדו אותי ברחובות, עוד מעט אני עובר לגור ברחובות. קשה. בוגה בוגה, בוגה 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 הבוגה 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 בוגה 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 בוגה. כבר כמה חודשים שאני פשוט רוצה לצאת מהבית, ואני פשוט מרגיש חנוק. ניגשתי לפני כמה ימים למכולת. הדבר הכי פשוט, אני סך הכל רוצה להתקיים, לקנות לעצמי אוכל. ופשוט שמוכר התחיל לזעום ולכעוס עליי. והוא מציח בי, הוא אומר לי, תלך מפה, אין כניסה לגיבורי על גרועים בלי מג'ומנים. פשוט שהייתי בהלם, אין תאמינו לי, כבר אין. אל תהיו גיבורי על, אל תהיו.